שלום, אני עומרי, אנחנו עושים חזרה לבוחן בחוקי חזקות. אנחנו נשתמש עכשיו בכל שלושת החוקים האחרונים. החוק השלישי אומר חזקה של חזקה. כאשר אנחנו עושים חזקה לחזקה, אנחנו בעצם מכפילים את המעריכים. והחוק השלישי, החוק הבא הוא חזקה של מכפלה. כאשר מפעילים חזקה על מכפלה, החזקה עובדת בנפרד על כל אחד מגורמי המכפלה. כנ"ל לגבי מנה, כאשר אנחנו עושים חזקה על מנה, החזקה עובדת על כל אחד מגורמי המנה. פעם אחת על המונה, פעם אחת על המכנה. אז בואו נתחיל. תרגיל ראשון. יש לי כאן 3 בריבוע בחזקת 4. זה חזקה של חזקה. אנחנו בעצם מכפילים את המעריכים. 3 בחזקת 2 כפול 4, שזה 3 בחזקת 8. נמשיך. יש לי פה 4 כפול 5 בשלישית. יש לי פה חזקה של מכפלה. חזקה של מכפלה, החזקה עובדת על כל אחד מגורמי המכפלה. כלומר, 4 בשלישית כפול 5 בשלישית. נמשיך לתרגיל הבא. יש לנו כאן שילוב של דברים. בעצם יש לנו פה חזקה של מכפלה, כי בתוך המכפלה, בתוך הסוגריים, אני לא יכול לעשות כלום. חזקה של מכפלה, אני מפעיל את החזקה על כל אחד מגורמי המכפלה. כלומר, 6 בריבוע כפול x בשלישית בריבוע כפול y בריבוע. עכשיו אני באמת צריך להפעיל את החוק של חזקה של חזקה. 6 בריבוע, x בחזקת 3 כפול 2 שזה 6, y בריבוע. בעצם תשימו לב שהמטרה שלי בכל התרגילים זה שלא יהיה לי סוגריים. אני רוצה לפשט את התרגיל עד הסוף. אוקיי, תרגיל אחרון. יש לי כאן כל מיני דברים. יש לי פה חילוק, ויש לי פה חזקה, ויש לי פה את החוק השני כמו שאתם רואים. יש לי פה אותם בסיסים, אז בואו נטפל בזה קודם. אותם בסיסים בתוך הסוגריים. a בריבוע חלקי a, נשאר לי a. ה-a בריבוע זה a כפול a, למטה a, a1 מצטמצם, נשאר לי a. b בשביעית, לחלק ל-c במינוס 7. כל זה אמור להיות בחזקת 4. נמשיך. חזקה של מנה זה להפעיל את החזקה על כל אחד מגורמי המנה. כלומר, ab בשביעית בחזקת 4, חלקי c במינוס 7 בחזקת 4. שלב אחרון, אני מדלג פה על שלב ביניים, תשימו לב. חזקה של מכפלה, חזקה עובדת על כל אחד מגורמי המכפלה. a ברביעית, ואז b בשביעית ברביעית, חזקה של חזקה, ו-b בחזקת 4 כפול 7, שזה 27. פה דילגתי על שלב. c בחזקת מינוס 7 ברביעית, זה c בחזקת מינוס 7 כפול 4, c בחזקת מינוס 28, סליחה, גם פה התבלבלתי, זה 28. תודה שהקשבתם לחוקי חזקות, שיהיה בהצלחה בבוחן.